מה? הרוח נושבת על כל מי שאוהב לראות טלוויזיה. הרוח נושבת על כל מי שהולך לגן בטבע. עשיתי כבר לגן של יעל. כל מי שהולך לגן בטבע, יאללה. אופס, לא שמעתי. הרוח נושבת. הרוח נושבת על כל מי שהולך לישון בצהריים היום. אף אחד לא קם. היית, אבל הם לא שומעים. לא, רציתי לזנק. הרוח נושבת על כל מי שיש לו נזלת. הרוח נושבת על כל מי שאבא ואמא שלו נמצאים פה. עוד מעט הם יתעייפו ככה שזהו, שכבר זוכלים נראה לי. לא, יבקשו ממך באמת להגיע לשם ולא... הרוח נושבת על כל מי שגר במודיעין. היחיד שלא מתנצל זה רועי, הם כבר זוכלים. הרוח נושבת על מי שהיה רוצה לגור בתל אביב. קיבלת אחלה תשובה. הצלחת להכיר אותי. הרוח נושבת על כל מי שאוהב את הצבע הכחול. הרוח נושבת על כל